ראיתם פעם מישהי רוקדת בכיסא גלגלים? ככה? אני רוקדת על כיסא גלגלים, ואני בעצם רוקדנית על עמוד, רק על כיסא, וגם נהגת שודים. עוד מעט אני אספר לכם כמה זמן לקח לי להוציא רישיון נהיגה. לפני 50 שנה נולדתי לזוג צעיר, ממש צעיר. מאוד מהר אימא שלי הבינה שאני לא יכולה לעשות הרבה דברים. זה מאוד קשה לי להסתובב, להרים את הראש ולעשות את כל הדברים הרגילים שכל תינוק עושה. תוך שנה וחצי לקח להם להבין מה קורה איתי ומה אני באמת יכולה לעשות ומה מצב המחלה, והם גילו והמחלה נקראת ניוון שרירים, וזה אומר שאני לא יכולה להתלבש ולהתקלח ולעשות את הדברים הבסיסיים ביותר שאפשר לעשות, שכל תינוק יכול לעשות, וההתפתחות שלי תתעכב. אבל עם כוח הרצון של אימא שלי וכוח הרצון שלי מגיל מאוד קטן, אני התחלתי ללכת בגיל 3. עם מכשירים ברגליים, כמו שאתם רואים, ולאט לאט, עם יד ועם חיוך גדול והמון עזרה גדולה. התחלתי ללכת, הלכתי לגן, רגיל, תמיד, עם מלווה צמודה, מגיל מאוד צעיר. הלכתי עם חני שלנו, שנפטר אותי מגיל 3 ועד גיל 14, לגן ולבית ספר. בכיתה א', נכנסים לכיתה א', כולם בשער הגדול של הבית ספר, וכמו שאתם רואים, הולכת, הולכת וצועדת עם כל החברות ועם כל הילדים בכיתה, ולומדת ומצטיינת. בהפסקות כולם היו קופצים על חבל ומשחקים קלאס, ומה לימור עושה? או יושבת בצד, או חושבת על פתרונות, איך אני משתתפת ומה אני עושה. אז שיחקתי קלאס, לאט לאט, כולם קפצו, ואני הייתי פוסעת בין הקווים. אם הייתי נוגעת בקו, אז לא הייתי נפסלת, ואם לא הייתי נוגעת בקו, אז לא הייתי נפסלת, והייתי מגיעה עד הסוף. אותו דבר היה בחבל. כשהייתי צעירה יותר, כמו שאתם רואים, הייתי יותר יציבה. היום אני פחות. יכולתי להרים את היד ולסובב את החבל. אז הייתי יושבת על המעקה בחצר, הייתי מחזיקה בחבל, והייתי מגלגלת את החבל, והבנות היו קופצות באמצע. היו קופצות, וכשהיה מגיע תורי, הן היו מזיזות את החבל על הרצפה. ואני הייתי מעבירה רגל מצד לצד ודואגת לא להיפסל. דואגת לא להיפסל, וכל הטיולים, כל הדברים של בית הספר, הייתי הולכת לכל הטיולים באוטובוס. חני הייתה מעלה אותי לאוטובוס בידיים, הייתי יושבת ליד הבנות בכיתה, ולא הייתי מוותרת על שום פעילות חברתית. שום דבר, תמיד הייתי בעניינים. מסיבת הסיום הגיעה. אחרי היסודי, יש את התיכון, היא תלמידה מצטיינת. המחברות שלי היו בין החברות, תמיד בין החברות, ובסוף התיכון הייתה מסיבת סיום. מסיבת סיום, כולם היו מתאמנים על הריקודים, על הקטעים. ואני החלטתי שגם אני צריכה להיות חלק. לא היה מצב שאמרתי לעצמי שאני לא אהיה חלק והחברות לא ויתרו, לא עליי ולא על זה שאני אהיה חלק מהחברות וחלק מהטקס. אז פניתי למנהל ופניתי למרכזת השכבה וביקשתי שיבנו רמפה לבמה הגבוהה של הטקס. זה לקח זמן עד שהם הסכימו, אבל אני לא ויתרתי, ובנו לי רמפה מאלפת כדי שיהיה
חלק שלי בטקס היה לקרוא לתלמידים לקבל את התעודות. בזמנו אני הייתי לימור גרינברג, היום אני ברנע. אז עד אות ג', עד שהגיעו אליי, אני הזמנתי תלמידים, ואחד לפניי אני ירדתי מהבמה למאחורי הקלעים, ובאתי לקבל את התעודה בכיף כמו כולם, וירדתי מהבמה, והמשכתי ליהנות מהטקס, והייתי חלק, והוכחתי לכולם שלמרות הכל, אני חלק. כולם אחרי המסיבת סיום בתיכון, הייתה מסיבת בריכה. במסיבת בריכה, התיכון דאג שהמקום יהיה נגיש, אבל הבריכה לא הייתה נגישה, לא יכולתי להיכנס למים. אז ישבתי ליד השולחנות, הסתכלתי על כולם, קופצים למים, רוקדים, שותים, אוכלים, אבל החברות הנהדרות שלי דאגו תמיד שאני ארגיש חלק, ולקחו אותי לרקוד, לקחו אותי לאכול, דאגו כמובן להשפריץ עליי מים גם מהבריכה, וגם כשהם היו מחבקות אותי פשוט, והרטיבו אותי, חזרתי ממש ממש רטובה, ולא נכנסתי לבריכה. זה היה ערב מאוד משמעותי בחיי, כי סוף תקופה, סוף חברות, וכולם היו תאריכי גיוס, ואני לא התגייסתי. מאוד רציתי ללכת למודיעין, אבל לא הסכימו שאני אעבור עם המטפלת. אז ויתרתי והלכתי ללמוד. בזמן שכולם היו בצבא, אז הם היו באות אליי מדהים, ומתייעצות איתי החברים, ושואלות אותי מה לעשות עם הבחור הזה, ומה לעשות עם הבחור הזה, ומה את אומרת. ואני מחוסר הניסיון שלי הייתי מפעילה את ההיגיון הבריא שלי, והייתי מייעצת, והייתי אומרת מה אני חושבת, ואם לא הייתי יודעת, אז לא הייתי מגלה, והייתי מתייעצת עם אמא שלי מה להגיד. וזהו, וככה עברה התקופה שלהם בצבא, ואני למדתי מחשבים, ואז הגיעה תקופת החתונות, תקופת החברים. לא תאמינו, אני התחתנתי שנייה. מירב הייתה ראשונה, ואני התחתנתי שנייה. התחתנתי עם גבר בריא שהכרתי בבית הגלגלים. בית הגלגלים זה כמו תנועת נוער. זה תנועת נוער שמספקת לילדים נכים שלא הולכים לצופים על הנוער העובד, שבתות, לפגוש חברים שהם כמוהם, יושבים על כיסאות גלגלים וכל מיני סוגי נכויות שונים. והמלווים לוקחים אותם לטיולים בטבע, למסיבות, שבתות, וזה גם נותן חופש להורים. קצת מנוחה מהילד הנכה ואופציה לתת יותר תשומת לב לילדים האחרים. שם הכרתי את הגרוש שלי, את אבי. אבי היה חבר, חבר שהיה איתי בקבוצה. האהבה פרחה מאוד מהר. אחרי 3 חודשים הוא הציע לי נישואים. הוא עבר את כל הבחינות שלי, שבחורה נכה יכולה לתת לגבר בריא. והמשפחה שלו לא אהבה אותי. המשפחה שלו לא אהבה אותי כי אני יושבת בכיסא גלגלים, והאנשים היום מסתכלים על הקופסה ולא על התוכן. אז הצלחנו, בסוף התחתנו תוך שנה, ונולדה לנו ילדה מהממת. זכיתי להיות אימא. המייצ'וק שלנו היום בת 26, וזו הייתה חוויה והתעלות הנפש לגדל אותה ולמצוא פתרונות בהתנהלות שלי כאימא למרות המוגבלות שלי, כי אני לא יכולה לחתל ולא יכולה להרים ולא יכולה לעשות הרבה דברים
אבל עשיתי, וכמו שאתם יודעים, בכל גיל יש אוף, יש שלב השינה. בשלב השינה כולנו מכירים את זה, מספרים סיפור ויוצאים בשקט בשקט על שתות האצבעות. אבל מה עושים כשהאימא היא בכיסא גלגלים והיא צריכה להדליק את הכיסא וזה עושה צפצוף טיקט, ואז מסיעים את הכיסא אחורה ויש רעש של נסיעה, ופתאום הדרדסית הקטנה מרימה את הראש: אמא, אבל עוד לא נרדמתי. אז חוזרים אחורה וממשיכים להרדים וממשיכים לעשות וממשיכים להיות שם ולתמוך ולתמוך ולעשות. בזמן הזה היה לי חלום מאוד גדול, בזמן שהייתי אימא היה לי מאוד גדול להוציא רישיון נהיגה. תמיד אמרתי שאני, אם אני, החלום שלי הוא להיות עצמאית, אז זה להיות עצמאית בכל תחום בחיים. ניסיתי לבדוק איך אני מוציאה רישיון נהיגה, ומה אני עושה ולמי אני פונה כדי שאני אגשים את החלום הזה. אז בגיל 18 פניתי לביטוח לאומי והגשתי בקשה, ובגיל 20 הודיעו לי שהגיעו אליי, ובגיל 22 התחלתי ללמוד נהיגה. הגיע התור שלי, הגיע התור שלי להגשים את החלום להיות עצמאי. פעם לפני 30 שנה היה רכב אחד בארץ, רכב אחד שהיה מסתובב בכל הארץ ומלמד נכים כמוני, מוגבלים בידיים וצריכים הגה חשמלי קטן. עד שהגיע ההגה החשמלי הקטן היה ההגה המכני, ואיתו לא הסתדרתי כל כך, ובגלל שלא הסתדרתי כל כך הייתי צריכה לחכות להגה החשמלי הזה, שזה עוד שנתיים. תבינו כמה זמן, וכולם לוקח חצי שנה ללמוד, 30 שיעורים, לי זה לקח 9 שנים, 3 תיאוריות ו5 טסטים שלקחו אותי עד בלוד, כי פעם כל הטסטים היו בלוד. ועשיתי את זה, עשיתי את זה והוצאתי רישיון נהיגה. בזמן הזה שהוצאתי רישיון נהיגה וכבר הייתה לי עצמאי, כולם חשבו לפני הלידה, וואי, שלא יהיה לך קשה, ואיך היא תסתדר, ומה היא תעשה. אני ידעתי שאני אצליח. ידעתי שיש לי גב מאוד גדול, גם מהגרוש וגם מהמשפחה. הייתה לי בטן מאוד קטנה, אז לא היה לי כבד. ומה היא נולדה? אבל בתור בחורה בת 24, בכיסא גלגלים, שיודעת שהיא לא יכולה לעשות 1, 2, 3, 4, כמו שציינתי קודם, ולא בדיוק יכולה לטפל בילדה, אז כאילו השארתי את זה לאימא שלי ולגרוש שלי, ואני המשכתי לראות טלוויזיה. אני חושבת שזה היה דיכאון אחרי לידה, אבל זה החזיק בדיוק שבוע. כי אימא שלי התחילה לצעוק עליי: זו הבת שלך, זו לא הבת שלי, תלכי אליה, תרימי את עצמך, תשבי לידה במיטה, דברי איתה, תטפי אותה, שהיא תכיר אותך, שהיא תכיר את הריח שלך, תכיר את הקול שלך. ואנחנו ביחד, אני הידיים, והיא תראה אותך, אני אקלח אותה, היא תראה אותך. תשפריצי עליה במים, תדברי איתה, תשאירי אותה, תשאירי לה, והכל יהיה בסדר, וככה היא תכיר אותך, והיא תתחבר אלייך יותר, וזה מה שעשינו. וכמו שאמרתי לכם, ככה היו הפתרונות לגבי הלידה, וככה היו הפתרונות לגבי המשחקים. הייתה מאוד קטנה, הייתי שמה אותה בסל קלה על השולחן, כדי שאני אוכל להאכיל את הגרבר או את הדייסה, ושאני אוכל, ושהיא תראה אותי, ואת הבקבוק, אם היא לא הייתה רוצה בסל כאלה. אז אימא שלי, סליחה, הייתה מחזיקה אותה הפוך עליה,
ואני הייתי מחזיקה את הבקבוק והייתי מאכילה אותה. זאת אומרת, לכל דבר יש פתרון. אם באמת רוצים, אז אפשר. במהלך השנים שהייתי נשואה, המערכת יחסים שלי עם הגרוש לא הייתה. אני הייתי מאוד עצמאית, מאוד הסתדרתי עם המטפלת והמשפחה, והוא לא באמת עזר. ואני החלטתי שאם אני עושה הכל לבד, עם העזרה שאני יודעת שיש לי אותה, שזה המטפלת הצמודה, וההורים שהיו לי לגמרי, ואחי ואחותי הקטנים, שהיו חוזרים כשמאי נולדה, אם אחותי הייתה חוזרת מהבית ספר, היא הייתה יכולה להיות מתוקתקת, לבושה, אחרי אוכל היא הייתה מחליפה לחיתול, עוד פעם, משחקת איתה 5 דקות ועולה לחדר, ואז מה הייתה בוכה? למה הפסיקו לשחק איתה? אז בגלל שלא הייתה לי הרבה עזרה ממנה, מאבי, ואני הרגשתי שאני עושה הכל לבד, החלטתי שאני רוצה להתגרש. ואז עשיתי את המהלך. הוא מאוד הפחיד שהוא ייקח לי את הילדה, וזה לא עובד ככה עם החוקים שלנו במדינה. והוא סחב אותי 6 שנים עד שקיבלתי גט. הייתי מסורבת גט 6 שנים. הוא היה מגיע לדיון, היה אומר, אני אוהב אותה, אני לא נותן לה גט, הוא היה מסתובב והולך. זה היה משגע אותי. פשוט מטריף את דעתי. כל כך הרבה כסף שילמתי, וזה לא עובד, עד שהתחלף דיין שקרא את התיק ואמר, אוקיי, עכשיו השעה 13:45, בגלל שאתם חיכיתם הרבה זמן ולי אין זמן ואני צריך ללכת, שבוע הבא, ב-12/5, לימור יצאה לחופשי. אם אתה לא נותן לה גט שבוע הבא בדיון הבא, אתה בכלא. לא יכול להיות כזה דבר וכזו סחבת. אין דבר כזה, לא יקרה. וזה קרה. ואחרי שקיבלתי גט, לימור עשתה מסיבת רווקות, והתחילה לחגוג את החיים, פשוט. אף אחד לא דיבר אליה לא יפה, והכל היה טוב. אוקיי. בהרצאה הרחבה, אני אספר לכם הרבה יותר אנקדוטות שלי מהחיים, על מה שעשיתי ולא עשיתי, ועל הטיולים שלי בארץ ובעולם, ועל הפחדים שלי, שהרבה פעמים זה לא פחדים שאתם מכירים, זה רק פחדים של מי שנמצא במקום שלי, ומי שנתקל בבעיות כמו שלי. אז אני לימור, על 4/4, על כיסא, 4/4. וחללית בחנייה, כי ככה הבת שלי נתנה לה שם, שהייתה קטנה. רוקדת, ריקודי עם, כמו שראיתם, עובדת בדן קיסריה, מטיילת בעולם, ועדיין מאמינה באהבה. תודה לכם. תודה רבה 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 ללימור. אני מכירה את ההרצאה הארוכה שלה, וזו הרצאה מרתקת וצריך לראות אותה על במה, כמובן שזה שונה בזום. אז תודה רבה רבה ללימור, ותודה רבה, וכמובן פה יש את הפרטים של לימור מהרצאת ההשראה שלה, שהיא גם נותנת טעימה של ריקוד על במה. כמובן גם ה-QR וגם הפרטים והמייל והכל ככה להזמנת ההרצאה.